טוב, ועזר השם יתברך, שלום לכולם, ברכת ערב טוב, ברכת סוף, שבוע טוב ומבורך. אמן. היום בעזרת השם יתברך נעסוק בזוהר הקדוש עם ביאור מתוק מדבש, מתוך קונטרס מצווה גוררת מצווה. שיעור מיוחד, שיעור ייחודי, שיעור שכולו לימוד תורה. פשוט התעייפתי השבוע מסיפורים וסיפורי סבתא וחיזוק, הוצאנו שני שיעורים מקיפים. אחד בשם בן סירה על כל הסיפור חייו עם פתגמים, משלים, שעות רבות. ועוד אחד סיפורי סבתא שלי, גם הוא חיזוק רבותיי, דברים נדירים מאוד. ואודות המקובל הגדול רבי יהודה פתיא, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל אמן. אמן. הדיסקים לפניכם ואני היום רוצה ללמוד קצת בעזרת השם יתברך תורה. ולכן לפני שבאתי לכאן כתבתי את הקונטרס הזה מיוחד לכבוד השיעור הזה כאן. שם השיעור שלפנינו, מצווה גוררת מצווה. המקור בפרקי אבות. בן עזאי אומר, הדפסתי כאן, הווה רץ למצווה קלה כבחמורה. הוא בורח מן העבירה. שמצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה. ששכר מצווה מצווה, ושכר עבירה עבירה. לכאורה נראה לנו שהדברים פשוטים, כן, מצווה גוררת מצווה, תעשה טוב, יהיה לך טוב, עבירה גוררת עבירה, נראה לנו פשוט. אבל אחים יקרים, אם אדם היה לוקח את הדברים האלה לתשומת ליבו בצורה הנכונה, גם אם היה מונח בשאול תחתיות, היה יכול לצאת משם. ולעומת זאת, אדם גם אם נמצא בדרכי צדיקים ונפל, אם הוא נשאר בנפילה הזאת, אז העבירה הזאת גוררת עבירה, ואוי ואבוי לאיפה הוא מדרדר. אלו שני הכתבים. כותב אחד יהיה אפילו הצדיק שבצדיקים. היא מגיעה לעבירה, אבל משם יש תאונת שרשרת. משם עבירה גוררת עבירה, והוא לא שם סטופ כאן. זה מגיע אל התאום כפי המקרים והדוגמאות והערכים שנראה במאמרי הזוהר שלפנינו. ולעומת זאת, מי שמחליט לשבור את הרצף של עבירה גוררת עבירה. אני לא אתן לזה רציפות, פה נסגור את זה. אבל גם בינו לבין עצמו הוא יודע שהוא לא כל כך אמיתי ועוד לא כל כך שלם ועוד לא כל כך בשל ועוד לא וכו'. אז מה נתחיל מעכשיו? אולי יום אחד שיהיה יותר מוחין ויהיה יותר זה, אז נתחיל ונתחיל לסדר את העניינים. זו טעות. כי מיום ליום הוא הולך ומדרדר. בוא תעצור ותשבור את החזקה הזאת. בוא תגמור עם התאונת שרשרת הזאת, ועד רבה, אם היה לך לב טוב, עד רבה, מצווה שנכנסת אליה, תביא אותך לעוד מצווה. לעוד מצווה ועוד מצווה. אם רוצים לבדוק רכב או בודקים על פי נקודת הזינוק, איכשהו מזנק, תראה איזה תאוצה יש לו על ההתחלה, יודעים שזה בנו אותו טוב. תחתוך את מה שהיה, תצא, אבל תצא ממש, מהר, בום, תצא, כמו שיגור של טיל, צא מתוך, אל תחכה עד שאני אתבשל, ועד שזה, ועד שיהיה, כי אוי ואבוי מה יקרה. ועד רבה, כמה שאדם נמצא יותר בבוץ, אז אי אפשר לנסוע שגרתי, חייבים לקחת תנופה יותר חזקה, בשביל לצאת מהבוץ, כי אתה שוקע בפנים. אז זה לא, אתה לא כמו סטנדרט של אדם רגיל ונורמלי, שאתה לא יוצא ממישור, אתה יוצא מטבוע ושקוע. כאן צריך לתת הרבה גז בשביל להתקדם ולצאת מתוך זה. זוהי רבותיי העבודה והמלאכה של כל אדם ואדם מאיתנו. ולשם כך, נוסד השיעור הזה, מאמר רודף מאמר, ממש כל הקונטרס כולו, וכל מאמר יש בו מה ללמד על חברו. הכל זה מאמרי זוהר, מההתחלה לסוף, לא שיניתי כמעט כלום פה מכל מה שכתוב בזוהר הקדוש, רק שידחתי והבאתי את סדר המאמרים, ליקטתי אותם למקום אחד, כלשון הזוהר הקדוש ממש, ואנחנו נתחיל. רבי חייא פתח ואמר, רבי חייא זה רבי חייא הגדול, הצדיק, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, אמן. שעליו יש את השיעור שנקרא רבי חייא שלא פורסם ברשת. שיעור של כמה שעות, לפני מספר שנים שלא פורסם ברשת. רבי חייא פתח ואמר, תח הזה, כמה יצטריך לה לברנש להסתמרה מחבוי? בואו ראה, עד כמה צריך האדם לשמור עצמו שלא יעשה אפילו חטא קל. למה? כי עבירה גוררת עבירה. ולמח באורח מתתקנה, תפתח את הברז על טיפות, הכל ייגמר. פתחת, תעצור את זה.
ולמח באורח מתעדכנה, ללכת בדרך מתוקן, שיזהר לעשות מצוות ומעשים טובים, בגין דלהיסטליה הוא יצר הרע די ומקטרגה לכל יום ויום כמעט יתמר. כדי שלא יתה אותו היצר הרע שהוא מקטרג עליו כל יום ויום, כמו שלמדנו, ובגין די ומקטרגה לתדיר. לפי שהוא מקטרג עליו תמיד, בעי ברנש להתתקף עלה ולהסתלקה עלה באתר דתקיפו. בגלל שהיצר מתגבר עליך, בוא נשמע מה העצה של הזוהר. לכן מה צריך האדם? להתגבר עליו ולעלות עליו, במקום חזק שלא יוכל היצר רע להזיזו ממקומו. אם הוא מתגבר, אתה תתגבר. ואיך אתה תתגבר? במקום חזק. תכף נחפש מה זה המקום החזק הזה. ואם יצר הרע מתגבר ביותר, אז דבר אלה מאיפה גבר עלה. צריך להיות גיבור ממנו, על ידי להשתתפה באתר דגבורה, להתחבר במקום הגבורה, בגין דחת ברנש שתתקף עליה, לפי שכשאדם מתחזק עליו, כדין אי הוא בסתר גבורה, אז הוא בצד הגבורה. והתדבק בלהתתקפה, הוא מדבק בגבורה כדי להתחזק על היצר הרע, ובגין דה הוא יצר הרע תקיף, לפי שהיצר הרע הוא חזק, דהיינו לפעמים הוא מתגבר בניסיון קשה, כעל ניסיונו של יוסף הצדיק, אז באי ברנש דה תקיף מיני צריך האדם שיהיה חזק ממנו, לכאורה נראה לנו לכאורה שהדברים פשוטים. עוד מעט נראה שהם לא בדיוק פשוטים, אלא מעורכים ומתפתחים יותר ויותר ויותר. רק הכלל הראשון, המונח הראשון, תשמע חביבי, אל תדרדר, אל תעשה עבירה גוררת עבירה, גם אם נפלת, גם אם הגעת למקום מסוים, קום משם מהר כדי שזה לא יהיה לזה המשכיות. זה אחד. שניים, הזוהר נתן פה עצה. ומה היה העצה? אם הוא מתגבר, תתגבר יותר ממנו. ואם הוא מתגבר עוד יותר, תתגבר אתה עוד יותר ממנו. והשאלה נשאלת, איך עושים את זה בכלל? איך אתה עושה את זה? איך אתה מתגבר יותר ממנו? מאיפה אתה לוקח את הכוחות? ממה אתה עושה את זה? איך אתה מתגבר יותר ממנו? אבל המונחים רבותיי הם לפנינו. המונח קודם כל, אל תדרדר, תעצור את זה. שתיים, העצה היא, כמה שהוא מתגבר, תתגבר עליו יותר. ולנו נשארה השאלה, אז תגיד, איך עושים את זה? איך עושים את זה? אנחנו נגיע בעזרת השם ברך במהלך השיעור בפנים, איך עושים את זה? אבל כרגע אנחנו במונחים האלה. אלא שאנחנו רוצים כאן כרגע לבוא ולבדוק. כאשר אנחנו אומרים, אל תדרדר מעבירה לעבירה, אדם לכאורה חושב, תשמע, עבירה שלעשות, זה בטח מדובר פה על איזה, לשרוף את העולם, אז אל תעשה איזה עבירה שקרית, שמיטה בידי שמיים, של עשרת הדיברות, כדי שלא תגיע לעבירה גוררת עבירה. על כך נועדו עכשיו מאמרי הזוהר הבאים, שיבואו ויסבירו לנו שעבירה גוררת עבירה היא לא בדווקא שהפכת את העולם. אלא אפילו עבירה קלה שאתה מייחס אותה קלה ומה בכך ומה יש בזה. אבל היות ופתחנו פתח ליצר הרע, מספיק שנפתח הפתח. ואז רחמנא ליצלן, אם לא עצרת אפילו את הקטנה, לא תגמור אחר כך בגדולה גדולה. ואין לך לאיפה גם, ורק יש הידרדרות. נקרא בפנים, כגם נדע. אינון, רשעים דנפקו מערך המתעדכנה, ואז לקרבי חמרה בלה תיקונה. כי אין זה הם הרשעים שיצאו מדרך המתוקנת, והלכו בלא דעת כמו שנשתכר מיין שהולך בלא סדר. כי האדם שחוטה הוא למעשה שיקור בלשון ברכה שנגיד, בלשון זכות שנגיד עליו, הוא סערורי, הוא לא יודע בדיוק מה הוא עושה עם עצמו. דנפקה מאורח משער לאורח עקים, שיצאו מדרך הישרה והקדושה לדרך מעוקמת של הסית רעך. מה היא טעמה? יצאו מהקדושה. בגין כי השקט לא יוכל. פירוש די עקים ודערכי וגרים לו נמאך בלא תיקון או בלא שכיחו. כי דרכם המעוקמת, כבר בהתחלה היה נטייה עקומה, מבחינת עבירה גוררת עבירה, גרמה להם ללכת בלא תיקון ובלא השקט. השקט לא יוכל. זה לא יתפתח עבירה מסוימת ונשארנו בזה. ויש פה איזה סטטוס קבוע וגמרנו ועצרנו פה. לא, אלא השקט לא יוכל, זה הולך ומדרדר, הולך ומעמיק. ולא עוד, אלא בכל רוג זה בלו, שלא תחשוב שעשו איזה עבירה מי יודע מה בשמיים שממנו הם הולכים ומדרדרים, אלא כל רוג זה דידעו בשעת הדאמרי מילה מפומיו. לא עוד, אלא הרשעים כל כעסה מוציאים בשעה שאומרים דיבורים מפיהם. ההוא מילה, דיבור שאומרים הוא רפש ותית, פירוש כולו מפקי תינופה וגירו למפומיו, לבר. כולם מוציאים תינוף וגיעול ודברי כפירה מפיהם ולחוץ, עד דמסתעבה ומסעבלון, עד שמתמאים את עצמם ועשית רחם מתמא אותם יותר. זאת אומרת, הפרצה יכולה להתחיל עם ניבול פה. זה הכל. דיבור אחד, ניבול פה אחד, זה מה שאמר הזוהר.
כל כעסה מוציא את הכעס שלו במילה אחת, וגמרנו, הוא חושב שעובר לסדר היום. אבל מהמילה הזאת, שזה אפילו דיבור ולא מעשה. מהדיבור הזה בעצמו, הבן אדם הולך ומדרדר, ומדרדר, והעבירה מביאה לידי עבירה, עד שבן אדם הולך כמו שיקור. למה נקרא שיקור? כי שיקור לא מודע, למה, איך הוא מזיק לעצמו. הוא מזיק לעצמו, והוא לא מונח בזה שהוא מזיק לעצמו. זה, אלו הם פני הדברים. כי אם אדם היה מבין איך הוא קורט את עצמו משני עולמות, ברגע והוא חוטא. משיח צדקנו מתגלה ברגע זה, הרי אני מאמין שמשיח צדקנו עתיד בכל רגע, בכל עת שיבוא. מה זה בכל עת? אפילו עכשיו כשאנחנו כאן בתוך השיעור ברגע הזה, יכול לבוא משיח צדקנו. וברגע הוא יבוא, מה? ישאל אותך, מה אתה עשית בשבילי? ומה אתה עשית בשבילי? אתה קירבת אותי או אתה רחקת אותי? איך תגמור איתו? מה אתה עושה? לאן תלך באותה שעה? מי שכרגע חוטא זה כמו שאדם שהולך כשיקור, הוא לא מודע למה שהוא עושה לעצמו. זה אחד. שניים, בוא נניח רגע ממשיח. לא נניח, אלא נגביר עד רבה. חיי עולם הבא, אדם נפטר מהעולם. למישהו יש ביטחון לעוד רגע לפה או לשם? אין אף אחד ביטחון אפילו של רגע, ואפילו לאו כממרה. מאיפה לומדים את זה? איפה הלכה שלמדנו אותה כמה פעמים? השם ממכם. אדם שמקדיש דבר לצדקה או קורבן, הוא אומר קורבן לשם. והוא לא אומר להשם קורבן. צדקה להשם ולא להשם צדקה. למה? כי אם תגיד את המילה להשם, מי מבטיח לך שתחיה ותגיד את המילה הבאה? אין לך ביטוח אפילו למילה נוספת. אז שלא יהיה שיוצא את השם שמיים לבטלה. לכן תגיד צדקה להשם, קורבן להשם, ולא תגיד להשם צדקה ולהשם קורבן, כי אפילו שאתה מתכוון לדבר מצווה, אפילו לתרום, אתה קונה עלייה, אתה תורם, אתה מוציא כסף לתת, אוחז אותו ביד, כולך מצווה, זה לא מובטח שתגמור את המצווה. היות וכך, שאין לשום אדם, וזו הלכה שהביאו התוספות, לכן אסור לומר כך ותאמר כך, אבל כל האדם הוא בדבר מצווה, אין לך ביטוח לרגע. לכן, היות וזה כך, מי שחוטא זה האדם שהולך כמו שיקור. כי אם הוא היה עם דעת שאין לו ביטוח לרגע והכל מאיפה התחיל, אפילו מדיבור קטן ומכעס קטן וחשב דבר של מה בכך, ומכך הלך והידרדר והידרדר, ואין לך חילוק בין גילוי עריות, שזו העבירה החמורה בסדר העבירות, לבין ניבול פה וכעס קטן שנחשב לבני האדם מה בכך. שניהם נלמדים מכתוב אחד, מפסוק אחד, וברגע ונתנו פרצה ליצר הרע, ולא משנה במה, בזה או בזה, הבן אדם הזה כבר עבירה גוררת עבירה, יצא מהמסילה והוא בתאום. נקרא בפנים, עמוד ב'. רבי אלכסנדרי פתח לפרש, יש פסוק שאומר, לא יהיה בך אל זר. ולא תשתחווה לאל נחר. מה הפשט שאנחנו מבינים היום? עבודה זרה, זה מה שאתה מבין. אבל יש גם דרש. הנה מה שכתוב, לא יהיה בך אל זר, זה יצר הרע בכללות. כי מי ששומע לו ועובד לו, נחשב כי עובד לאל זר. ומה זה ההמשך, ולא תשתחווה לאל נחר? אמרתי כבר אל זר, שלא תבעול ארמית, כי על ידי שקורע במעשה האי לגויה, נחשב לו כמשתחווה לאל נחר. אז קודם כל יש לנו כללות, לא יהיה בך אל זר, זה כללות היצר הרע, ולא תשתחווה לאל נחר, זה עוון עריות. ושניהם חמורים שבחמורים, כל אדם איתנו מבין, עבודה זרה זה חמורה שבחמורות, וללכת עם גויה זה קשורה בו ככלב, זה רחמנא ליצלן חמורה שבחמורות. אז יבוא אדם ויגיד, תשמע, אם האדם עובר על דבר כזה, אז העבירה גוררת עבירה, בטוח. אם הלך עם גויה, בטוח הוא יורד לתיום. אם רחמנא ליצלן הולך אחרי היצר הרע בדברים חמורים, בטוח הוא בתהום. יבוא הזוהר עכשיו ויגיד, לא חביבי, גם הקלות שבקלות נלמדות מהפסוק הזה. קלות של קלות בעינינו. רבי אלעזר אמר לו, יהיה בך אל זר שלא תהנוח לכעוס. שכל הכועס כאילו עובד, עבודה זרה. אמר רבי עקיבא, כך הוא דרכו של יצר הרע. היום אומר לו, עשה כך. מחר אומר לו, עשה כך. עד שאומר לו, לך עבוד עבודה זרה והולך ועובד. לפיכך, אם תשמע לי צריכה ותהיה נוח לכעוס, יהיה אצלך בבחינת עבירה גוררת עבירה, עד שסופך לשמוע אליו לעשות עבירות גדולות יותר רחמנא ליצלן, ולא תגמור עם הסיפור הזה.
לכן אין חילוק בין החמורה שבחמורות לבין הקלה שבקלות. מה צריך לעשות? סטופ, תעצור. יש הלכה שאומרת, אדם מאיתנו שנסע לחוץ לארץ, נסע לאיזה מקום בעולם והשאיר את הדירה שלו פה. יום אחד מישהו מתקשר אליו ואומר לו, תשמע, מישהו פלש לך לבית. דברים שאוהבים היום פה. פלש לך לבית, התנחל שם, בנה, בא מסביב, בא מזה, השתלט לו על הדירה, על העסק, על המקום. הבן אדם עומד שם בחול, אומר, מה אני יכול לעשות לו? הוא אומר לו, תשמע, תבוא פה לארץ, תבע אותו, תעשה, אבל הוא נמצא כרגע במצב חירום שהוא לא יכול לבוא פה לארץ. משאיר את זה, עוד שנתיים נבוא, עוד שלוש נבוא, נטפל בזה? או שבאמת שלח מכתב, שלח מכתב כרגע, מה יעזור המכתב? אותו אחד לא רואה, גם אם אתה בא אליו מול הפנים הוא לא רואה אותך, את המכתב יראה. מה אתה עושה במצב כזה? ההלכה אומרת שאם שתקת וישבת מן הצד, הבן אדם יכול לקבל חזקה. אחרי שלוש שנים נראה אותך מציא אותו משם. יש על זה פרק שלם בגמרא. מסר על בבא בתרא, על כל החזקות וכו'. השתלט על הבית וישבת, למה שתקת? אבל אם אתה תשלח מכתב, למרות שאין שום סיכוי למכתב, אין שום סיכוי, אבל הראית שאתה מערער על זה. מה עשית? שברת לו את המונופול הזה. תבוא עוד 20 שנה, אתה יכול להוציא אותו בהרבה יותר קלות. מאשר ישבת והשלמת עם המצב. לכן, אדם שנפל הוא יידרדר לאיזשהו חטא, באיזושהי דרך, ולא משנה קטנה או גדולה, חמורה או בעיניו או פחות מזה, במקום תעשה מחאה על זה. אני לא משלים עם זה. אני לא מקבל את זה. גם אם עדיין הוא ממשיך ליפול. אני לא משלים. זה הדבר הזה חייב להיות מתוקן. את הדבר הזה צריך לסדר. וזה שאני לא מצליח כרגע זה כואב לי. אתה לא עובר לסדר היום. ייתכן שתצליח ברגע הזה להתפטר מהעבירה הזאת. וייתכן רגע לפני הפטירה, ב-120, תצא מזה. כמה זמן ייקח לך, איזה סיעת הנשמה יהיה לך, אני לא יכול לומר לך כרגע. אבל דבר אחד כן בטוח. אתה מוחה, ואתה הורה קודם כל מעביר ראשון, ראשון. איך אומרים ב-13 מידות של רחמים? מעביר ראשון, ראשון. כשבא בן אדם, מתוודא וכו' ומקבל על עצמו, משמיטים את העוון הראשון. עכשיו, גם אם הוא חוטא, אז זה בניין כבר מחדש. חכה עד שיהיה חטא, עוון, פשע. אבל קודם כל הרערת את היסוד, תהיה שלם עד כמה שאתה יכול להיות, באותו רגע. וגם אל תיצור מציאות של עבירה גוררת עבירה, אל תשלים עם המצב הזה. ואמרנו כאן, לא משנה אם הדבר הוא קטן שבקטנים או הגדול שבגדולים. שמה יבוא האדם ויתעקש ויגיד לו, אולי זה רק על גילוי עריות. אולי זה רק על חמורות, הולך עם גויה או זה או יהודיה שלא טבלה או משהו כזה. אולי זה רק על חמורה שבחמורות שזה יכול לדרדר אותי. אבל פרצה, משהו שלא נראה וזה כל עבירה אחרת אולי לא. יחזור הזוהר מאמר הבא. ויבוא וידגיש לנו את זה עוד יותר. דטניה, בוא תראה את הדעה הראשונה ואיך היא מתנפצת אל הדעה השנייה. דטניה, כת סגיה יצרה בישה ביברנש, כי למדנו, כשמתגבר היצר הרבה אדם, לא סגיה אלא בעינון עריין, אינו מתגבר אלו באלו עריות. זאת אומרת, קודם כל כלל ראשון שאין חולק עליו. אם יצר רוצה להפיל מישהו, להפיל, מתחיל עם נשים. מתחיל, או אישה, מפיל אותה בזנות, עם גברים שאסור וכו'. כי כל פעם שאנחנו אומרים בגבר פגם הברית, זה לא פחות מזה באישה, היא שותפה לפשע בכל דבר. ואם יש קראת אצלו, יש קראת אצלה. אישה שהייתה בנידה עם גבר, הוא בקראת והיא בקראת. זה אין כאן חילוק. וכשתמיד אנחנו עומדים מול גברים, אז אנחנו מדברים את זה בצורה כזאת, אבל היא שותפה לכל דבר. לכן אישה ששיתפה פעולה בתור חברה של מישהו, בתור זה ודרך זה, הוא הגיע לפגם של נידה וכו', היא צריכה תשובה לא פחות ממנו. בכל דבר. איך כמו שלמדנו, חרטה, וידוי, קבלה על העתיד, יסורים, או מתאמצת בעבודת השם, ואז לא צריך יסורים וכו'. נחזור לענייננו. אז קודם כל שהיצר הרע מפיל בן אדם, המוקש הראשון שהוא מביא לו ורוצה להפיל זה עריות. אני קורא שוב מההתחלה ברצף. דטניה, כאן סגיה יצרה בישה בברנש, כי למדנו, כשמתגבר היצר הרע באדם, לא סגיה אלא בעינון עריין, אינו מתגבר אלא באלו עריות. וכולי חווה החידן באו עריה. וכל העוונות החוזיים בגילוי עריות. וכתיב לא תגלה, פירוש קדית עד כאן, כשנתגן הפגם של עריות, התקלתן לקפל ההוא דגלה. נתקל על ידי תשובתו כנגד מה שגילה, ודי יקרה תשובה. זה נקרא תשובה. מתי? כשבן אדם סוגר את התיק עם עריות. לכן התיקון הראשון כאן המתבקש לעיני כולנו, מי שיגיד לך אני חוזר בתשובה, מה אתה אומר לו? לך תתחתן. קודם כל, לך תתחתן, לך תתחסן, בלשון הרופאים. כן, הבנת? אשכנזים. לך תתחתן, לך תתחתן.
משום שלסגור את הפרצה של העריות, אדם חייב להיות ממוסד. בפתו, בסלו, זה בחינה אחרת לגמרי מהאדם. אין מציאות לעשות תשובה בלי להתחתן. אין דבר כזה. זה לא מציאותי. אין דבר כזה. וגם אם היית וכו' וזה, והיית כרגע גרוש או אלמן, לך תתחתן. וגדולי הצדיקים הלכו והתחתנו. והיו אפילו בגיל שהיו, ואחד שאל, אבל הרב עובדיה לא התחתן פעם שנייה. זה לא נכון, הוא רצה להתחתן. היו מקורבים מהמשפחה שמנעו. שמו רגליים. הוא רצה להתחתן, גם כשהוא היה, גם אחרי שאשתו מרגלית נפטרה. אז אל תיקח ראיה משם, רק לפעמים יש יורשים או יש אנשים מסביב שסוגרים את התחומים או משבשים עניינים. אבל מצד עצמו, גם אדם מבוגר רצה להתחתן, ואין דבר כזה בלי להתחתן. לא טוב להיות האדם לבדו, נפסקה הלכה בשולחן ערוך. בכל גיל, בכל מצב, אדם צריך לנסוע אישה. וקודם כל זה תיקון לעריות. אז כאן למדנו שהדבר החמור ביותר, שהעצר שם את הכובד המשקל, ומצד שני, אם חזרת בתשובה על זה, סידרת העניינים, זה עריות. יבוא עזור עכשיו בשורה הבאה ויגיד, לא, לא, אז אל תחשוב רק אם נפלתי בעריות, זה עבירה גוררת עבירה. אמר רבי יצחק, אין הדבר כן, שכל העוונות אחוזים רק בגילוי עריות והוא עוון העיקרי. אין הדבר כן, אלא כל חווה על מאחידן דבדה. כל עוונות העולם, אחוזים זה בזה. כי עבירה גוררת עבירה, מהקל יבוא אל החמור רחמנא ליצלן, ואפילו לא עריות. ואפילו כל עבירה אחרת. אלא שהיצר היד שרוצה לתת איזה מכת מחץ מפיל העריות. אבל זה לא סגור פה. אלא כל דבר שתזניח אותו ותשאיר את הפרצה הזאת פתוחה, ידרדר את האדם לאללה. לכן אומרת הגמרא, מריבה קטנה מתחילה כמו סכר של מים. סכר של מים, הופ, אם נתת לו טיפה והזנחת, אוי ואבוי, מבול יבוא משם. אבל אם סגרת, הרקת אותו כשהוא קטן, סגרת, בלמת אותו, נגמר וגמרנו. זה מה שצריך לעשות. בדבר זה, רבותיי, בכלל הזה שאנחנו לומדים כרגע, אבות העולם, מה זה אבות העולם? זה לא משהו שבא לחזק רק את הדור שלנו. שורש החטא הראשון בבריאה של אדם הראשון התחיל עם הדבר הזה. ונגמר בכל אדם ואדם מאיתנו, שנראה נחת כולנו מהילדים בדרך התורה. אמן. הכל מתחיל מהקטנה קטנה, מהדברים הכי קטנים. וגם דברים שבפשטות הם גם מהמותרות אולי. אבל כשמניחים אותם, והכל נופל. הכל מתחיל אפילו אם נתת לילד פינוק יותר מדי, ונתת לו במקום לשתות בשבת קולה וממתקים ביום חול. ומכאן ידרדר המצב עד שאפילו איבדת את החול ואת השבת. על סמך מה אני אומר? בואו נקרא קטע ושתיים בזוהר. ואמר כי, אדם הראשון חטא, במה הוא חטא? בעץ הדעת. מה היה עץ הדעת? יש מספר דעות. אמר כי, חיטה אילנה יהודה אכיל מיני אדם קדמה. חיטה הוא העץ שעליו אמר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, הוא מעץ הדעת טוב ורע, לא תאכל ממנו. והוא עבר על מה אמר השם, ואכל ממנו. מה הוא אכל? מעץ החיטה לדעת הזו. אז מה? אכל, אכל מחיטה. ועבירה גוררת עבירה, בוא תשמע לאיפה הוא הגיע, המחת עץ הדעת. ונגרם שהתייחד עם חווה אשתו מבעוד יום בערב שבת. זה הסוד של הדברים. חטא עץ הדעת היה שלא לקיים פריה ורבייה עם חווה רק אחרי ערב שבת, אם הוא היה צריך לחכות עוד שעה. אבל אדם הראשון התחיל עם האכל חיטה מהעץ, גרם שהתייחד עם חווה אשתו בעוד יום בערב שבת, ועל ידי זה גרם איחוד עליון שלא כראוי, מעורב טוב ורע, ושרו באותיות חטא מן חיטה, דיינו כוח הקליפה, וגרים למותה, וזה גרם לאדם הראשון את המיטה, כי עניין המיטה היא בקליפה, אז כולה ממה התחיל? אכל חיטה. מה זה חיטה? כולה במבה, מה זה חיטה? מה אומר, מה זה חיטה? אכל חיטה מפה בא שהתקרב אל אשתו, שזה עריות שלא כרצון השם, בבחינת נידה, כי אם אין לו רשות להתקרב אליה, אז נידה פירושה אסורה, מרוחקת. לפי ערכו, לפי עניינו. איך הכל התחיל? מלאכול מ... מה ראית? שאם אתה משאיר דבר קטן, או מזלזל אפילו בדבר קטן, תראה לאיזה תאום אתה מגיע. ואם תחשוב שזה רק אצל האדם הראשון, זה סוד כל בן סורר ומורה. הנה הקטע הבא. מה שכתוב? סורר ומורה איננו שומע בקולנו, זולל וסובה.
הנה בן שורה ומורה שאינו שומע לאביו ולאמו, נעשה על ידי שהקדים לכך היותו זולל וסובה. מה עשה הילד שהגיע לזה? אומרת הגמרא, אכל תרתמתר בשר ושתה לוג יין. הוא לא אכל לו כשר, הוא אכל כשר. לא מדובר, בן שורה ומורה זה לא אחד שגנב, זה לא אחד שאכל לו כשר. זה אחד שאכל דברים המותרים לא במקום הנכון. כמו אדם הראשון, שאכל מעץ, מעץ, אבל לא, מהחיטה לא בזמן הנכון, והתקרב אל חווה לא בזמן הנכון. זה מה ש... זה החטא שגם כן, בן שורר ומורה. אוכל ושותה את הדברים, ומכאן רק שנבין אנחנו לעצמנו. ילד שאתה נותן לו הכל, כל מה שהוא רוצה, כפר עלק, עיוני, לא יחסר לך כלום, נשמה של אבא, כפרה של אמא, וכו' וזה, ביום חול קונה לו הכל, כל המשחקים שבעולם, כל ההפתעות שבעולם, כל דבר, זה האדם שלוקח את הילד ועושה אותו בן שורר ומורה מראש. מדרדר את מצבו. אם אין את המידה הזאת של הצמצום, לדעת איפה להניח, מה לתת וכיצד לתת, בשבת שותים קולה. הרבה בתים, יום חול לא שותים קולה. בשבת שותים קולה. זה לפי ערך, כן, כל אדם יראה בעניינים שלו, איך ומה. יש דברים שמגדירים אותם מזמן. תביא מבחן טוב, תקבל אופניים. תעשה זה, תקבל ההוא. תשתמש בדברים האלה בצורה הנכונה. אחרת, מהדבר הקטן, ואפילו של היתר, יכול להגיע לסורר ומורה. נקרא בפנים שוב ברצף. מה שכתוב, שורר ומורה איננו שומע בקולנו זולל וסובה, הנה בן שורר ומורה שאינו שומע לאביו ואימו, נעשה על ידי שהקדים לכך היותו זולל וסובה. ואמר שכך העניין גם בכללות כל עם ישראל. כי מה נדגרים לאו לישראל למאבס שורר ומורה לגבי אבון דבישמיה? מי גרם להם לישראל שיהיו בן שורר ומורה לאביהם שבשמיים? מאיפה הכל התחיל? בגין דיהו זולל וסובה בשאר המין. לפי שהם בגלות, ושם הם זוללים וסובעים עם שאר העמים. הוא אוכל כשר, אבל במסיבה של גוי. ויש גזרת חזל שאסור לאכול עם גוי ביחד, בשמחות וכו'. דכתיב, ההתערבו בגויים וילמדו ממעשיהם. וכתיב ועוד כתוב, היוכל העם והשתחבו. מה אכלו? אכלו אפילו כשר, אבל בסוף לאיפה ידרדרו? התחילו מהקלה, ואין עוד עיקר ויסוד האכילה ושתייה כדבדין בשאר המין, כי עיקר ויסוד כל החטאים הוא עם אוכלים ושותים עם שאר עמים. גם אם אתה אוכל כשר, מה עשו עם ישראל אצל אחשוורוש? אכלו שם דבר לא כשר? אכלו כשר לעשות כרצון איש ואיש, ואמרו איזה עבירה יש פה, מה הבעיה? כי תחילה לא חפצו ישראל להשתקע בין הקליפות, אלא על ידי שהלכו בגלות בין העמים, ושם התגברה תאוותם לאכילה ושתייה עמהם, וזה גרם להם כל העוונות. בסוד עבירה גוררת עבירה. עד שהשתקעו בקליפות, דגרים לא נמאה ובן שורר ומורה לגבי אבון דבישמיה. זה גרם להם שיהיו כבן שורר ומורה לאביהם שבשמיים. זאת אומרת שאכלו אפילו כשר, אבל השתתפו בשמחות של אלו שאינם כשרים. ומכאן רבותיי, כלל גדול לפרק א' בספר תהילים, ולמציאות שכמעט בכל בית מאיתנו נשאלים. חתונה של הדודה, חתונה של הבן דודה. לא, נלך רק נגיד מזל טוב ונבוא. מה אמר דוד המלך? אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. מה לא? תגיד, תגיד ילד, תגיד, תגיד, אני רוצה לשמוע. נו? בקול רם. אשרי האיש, נו? לא עמד, הוא מושב לצים, לא ישב. איך הכל מתחיל? לא הלך. אומרת הגמרא, כי אם הלך, עמד. ואם עמד, ישב. ואם ישב. אוי ואבוי, מה הלך אחר כך. אבל הוא בסך הכל הלך להגיד מזל טוב, לא אוכל שם. והתערבו בגויים ולמדו מעשיהם. וזה עבירה גוררת עבירה. כי אמר לנו הזוהר הקדוש, עם ישראל הלכו בגלות, אכלו שם כשר, אבל התערבו בין הגויים. התחיל עם דבר של כשר, בן שורר ומורה אוכל כשר, אבל שלא בזמן ובמקום הנכון, ותראה לאיפה הוא מדרדר. אבל זה חטא קל שמקלים, רק אומרים מזל טוב, גדול השלום. מה אתה רוצה שעשו אותי כבשה שחורה בכל המשפחה? תגיד, אז בשביל מה אתה קורא תהילים? אתה משקר את עצמך? אתה עם התהילים שאתה קורא בשעת צרה או בכל מה שיש לך? על הפרק הראשון אתה בכלל מכחיש את המציאות שלך.
על הפרק הראשון, עוד הספתח, עוד לא בתחיל שם, אשרי האיש. אתה בעצמך משקר את עצמך. זה לא המקום שלי. סליחה, המלך ציווה אותי אחרת. שם הולכים ערומים, לא מתאים לי. שם הולכים בצורה שלא מתאים לי. המלך לא מתאים לו. המלך. אדם שהוא איש שעובד, איש ביטחון במקום מסוים, מקום רגיש, מקום נגיש, מקום זה וכו' וזה. יש מקומות שמתוקף תפקידו הוא לא יכול להיות. הוא לא יכול להיות שם. וזה שהוא לא ניגש לשם בגלל שהוא איש כזה וכו' וכו', זה לא בגלל זלזול בו, אלא בגלל מעלתו, רוממותו וכו'. סיכון אם הוא יהיה במקום כזה. אז הוא עושה חשבון למישהו שאומר למה הוא לא בא לאירוע? ראש השבק עושה חשבון למה הוא לא בא לחתונה של מישהו מהמשפחה כשאי אפשר להבטיח אותו כמו שצריך שמול כל האורחים? תבינו את המציאות, אני בן אדם שעובד בליגה אחרת בכלל. גם אני, בן מלך אני. אני עובד בתפקיד רגיש, כל העולם המתנהג על פי. זה הדבר הכי פשוט, אז מה אם הם עושים כמו גן החיות שם? זה לא מתאים לי להיות שם. עבירה גוררת עבירה, הלכת לשם, אתה תעמוד שם. שב שם, ואל תגיד רק הולך להגיד מזל טוב וחוזר, תשכח מזה. דוד המלך אומר שזה לא ככה. אתה רוצה לחלוק על... אתה רוצה לחלוק על דוד המלך? לא ניתן לבנות גבול. אתה רוצה לחלוק על דוד המלך? אין פשרות עם מסית ומדיח. חווה התחילה בדין ודברים עם הנחש. אומרים חז"ל, אין טוענים למסיך ומדיח. כל אחד שבא אליך עם שאלה בדעת, ללמוד, או זה, וכו', אתה עונה לו. חוץ מאחד, מסית ומדיח, אחד כזה שבא ואתה תתבע איתו, אלא אם כן אתה בעל כוחות הרבה יותר ממנו, ולא בשעת האירוע. זה תעשה בשולחן שבת, זה תקרב אותם בצורות אחרות. אבל לא כשהיה מקום חם, אני אלך לחזק אותם שם. אהרון הכהן היה מקרב את הבריות אליו, ולא את עצמו אל הבריות. מקרב את הבריות לתורה, אבל לא את התורה אל הבריות. נקודה. אז אדם הראשון למדנו, נפל בזה. בן סורר ומורה למדנו, נפל בזה. אתה יודע ממה זה מתחיל? אתה יודע, אפילו אתה רואה אנשים שהולכים עם העצבים שלהם ופתאום קוראים מפה של שולחן ככה, הם כולם לחוצים ומתעסק עם משהו, לוקח איזה קסם בשיניים, שובר אותו או זה זה, או משהו, יש לו עצבים בזה, בועט באיזה גזר ברחוב, לא יודע מה, משהו כזה זה. יש תופעה כזאת, מאיפה זה מתחיל? יש פה עבירה גוררת עבירה. כל אדם שאתה רואה אותו, כותב רבי נחמן בספרו, משחית דבר מסוים, גם בלי דעת, סימן שהוא חוטא. גם בלי דעת. יושב, אכל, לא יודע, מארטיק, אכל גלידה, לקח את המקל ושובר עם עצבים, ועם פה וחותך וזה וזה וזה, הוא משחית. משחית דבר מסוים. אדם שעושה דבר כזה, תדע שהוא חוטא. בכל דבר ודבר, קורע ניילון של שולחן, מתחת לשולחן, בועט באיזה חצץ ברחוב או משהו כזה, זה האדם חוטא. כי אם הוא מגיע למצב כזה, זה בגלל שהיה לו חטא לפני כן בעבירה גוררת עבירה. מי אומר את הדברים? לא אני, סיפור בזוהר, עמוד ג' עד אבו אז להשכחו חד ברנש. ועוד שהיו הולכים, אותם תנאים, מצאו אדם אחד, בלקינקה דקוסטה, שנכנס בגינה אחת. רכיב על סוסה, היה רוכב על סוס, תכף נראה שזו סוסה, ודורס ומקלקל את הזרעים של חברו בפרסות הסוס. נכנס עם עצבים, עם סוס לחצר חברו ורומס שם. ובעת רוחבו, אשמית ידו אל אחד ענפה די אילן. אשמית ידיו לענף אחד של אילן ועקר את הענף. מעצבים גם שבר איזה ענף שם. דהיינו עבירה גוררת עבירה. אמר רבי יוסי לרבי חייא שראו את זה. היינו דכתיב, זהו שכתוב, והתקדשתם והייתם קדושים. ואמרו חז"ל, אם אדם מקדש עצמו מלמטה, עושה מצווה, עושה דבר טוב, מקדשין אותו מלמעלה, הוא ילך משם לעוד מצווה. אדם עוד הכתיב זהו שכתוב, קדושים תהיו, כי קדוש אני השם. הרי מי שמתחיל לקדש עצמו, מקדשים אותו יותר מן השמיים. אם הלך לשיעור תורה, מהשיעור תורה ילך לעשות עוד מצווה. הלך לתפילה, יעשה עוד מצווה. וכן להפך, הבא להתאמה, פותחים לו. לכן זה האיש שהתחיל לעשות עבירה בדריסת הזרעים של חברו. וגם רכב על סוסי הנקבה שלא יכנס כרגע, כנראה בלי עוקף או משהו כזה. הרי שבא להתאמה. לכן בא לעבירה אחרת של עקירת ענף וקלקול נטיעות חברו במזיד. למה עבירה גוררת עבירה? לכן כשאתה רואה בן אדם משחית שנכנס, זה בן אדם שבא עם חטא. עבר עבירה לפני כן, בין בדעת, בין שלא בדעת, גם אם הוא לא מתכוון. יכול להיות שהוא אכל משהו לא קשה.
ולכן מתוך בן אדם נורמלי, פתאום העצבים, פתאום הדלק הלא תקני שיש בו, מתחיל להשתבש, קורע דברים, הורס דברים, פתאום הוא מוציא מילים, נכנס לעצבים באמצע שולחן שבת, באמצע ההוא, מאיפה הכל התחיל? תכן שאכל משהו, דלק לא קשר, הכניס לעצמו מזון שלא ברור שהוא כל כך קשר. ולכן אותו בן אדם פתאום מתהפך, וזה לא הסיפור שאומרים על בן אדם, מה זה, איך קם בבוקר הפוך הבן אדם, מה עובר עליו, מה קרה? עבירה גוררת עבירה, זה הכל. ומי שחושב שעבירה גוררת עבירה זה דבר פשוט, יש 300 אופנים ומלאכים בשמיים מלאכי חבלה, שהתפקיד שלהם למצוא כל מיני סיטואציות אצל אדם שעבר עבירה, איך לעשות את התאונת שרשרת הזאת בצורה פלאית אחת מהשנייה. זה התפקיד שלהם, של המלאכי חבלה האלה. איך פשוט לתפוס בן אדם שעבר עבירה, ואיך להדביק לו את העבירה הנוספת. מאמר הבא. בדר דדקה ימין, תלת מאה סיטרין מתפרשין דה מן דה. במדרגה זו נמצאים 300 אופנים של פעולות הנבדלות זו מזו. לפי שהחסד הוא סוד ימין שיש בגימל קשרים, וכל קשר כלול מ-100 בחינות לכן הם 300 פעולות. וכולם ממיני כוחות היצר הרע שמשתדלים להחטיא בני אדם, וגם כוחות החיצוניים עוסקים להעניש את עוברי העבירה, וכולו כלילן דבדה. כולם הם כלולים זה בזה, כדי שתהיה עבירה גוררת עבירה. כל אחד מהם ממונה על חטא אחר, אבל הם כלולים אחד בשני. ואף על גב דמשניין דמינדה, אף על פי שהם משונים זה מזה, ב-300 מיני אופנים, עם כל זאת יש מכנה משותף, כי יש יחס בין זה לזה. והתגברן דמינדה מקבלים כוח ההתגברות זה מזה. כי כולה כליל דבדה, כולם כלולים זה בזה, ובגין כך כל דרגין ידיען בה היא סתרה להבשה. בשביל זה כל המדרגות שבצד הזה, הן ידועות להרע ולהזיק רחמנה ליצלן. זאת אומרת, שכוחות הרע בעולם, למרות שסתרה אחרא שריה בפירודה, נמצא בפירוד, אבל יש מכנה משותף עם כל זאת בתוך הסתרה אחרא. ועבירה גוררת עבירה פה, כי גם ביניהם למעלה, בין אלו ממונים על העבירות, יש איזשהו דבר שמאחל בדרך שהיא. ולכן אדם שפה עובר עבירה, זה לא רק שהוא כרגע הסתכל על האי, אלא הוא המלאך הבלה שנוצר מהסתכל על האי, כלול עם עוד חוליה של מלאך הבלה אחר. ולכן זה מושך אותו כרגע לעכשיו לדבר נוסף. הדבר הנוסף מושך אותו לעוד דבר, מושך אותו לעוד דבר, עד שאותו בן אדם מדרדר ונופל. רק שנבין כבר כאן, תבינו מרובה מידה טובה. אדם שעושה מצווה, מה קורה כרגע שהוא עושה מצווה? מצווה מושכת אותו. ומרובה טובה, מידה טובה, פי 500 מעבירה. לכן אדם שהלך והתאמץ, כמה שהמצווה הייתה יותר בחום, יותר בחשק, יותר בחוזק, יותר באהבה, היא חייבת לגרור אחריה עוד מצווה אחת כזו גדולה. ועוד מצווה, ועוד מצווה. ואם ראית אדם שעם כל זאת שעשה מצווה נפל לדבר אחר, על זה למדנו שיעור שנקרא שבר כלי. ששם ביארנו מה הסוד שבן אדם עשה מצווה גדולה. מצווה גדולה ונפלאה, ובדיוק אחרי זה קיבל בום. חס ושלום לחיית. זה למדנו שיעור מיוחד שנקרא שבר כלי. אבל כרגע, באופן כללי, התשובה היא אדם שעשה את המצווה בלי הדרכה. ופשוט אף יותר מדי עד שפשוט התפוצץ בראש שעשה. לא היה לו את הכלים. דוגמה הכי פשוטה. רצה לכבד את השבת קודש, לבש בגדי לבן, כמו המקובלים. לבש מכף רגל ועד ראש לבנים, וקנה סידור הרשש, וכו'. מיד כל המקטרגים התחילו, אתה אין לך עוד כלים, שולחן ארוך אפילו לא למדת בסיס, אתה ללחוץ שבת, אתה לובש פתאום, לוקח עליך איזה. אין לך כלים להכיל את האור של מי שצריך ולובש את הבגדים הלבנים בשבת. או לאחוז את הסידור הזה של רבנו הרשש. אותו בן אדם, מה שקורה, מריבוי האור נהיה פיצוץ הכלי, רחמנא ליצלן. ולא מדובר על גדרי ההלכה הסטנדרטיים, גדרי ההלכה כל יהודי מחויב לקיים את כל התורה כולה כמו שהם גדרי ההלכה השווים לכל נפש. אני לקחתי דוגמה, בן אדם שלבש לבנים בשבת ורוצה להיראות כמו המקובלים או משהו כזה, אתה עף על עצמך יותר מדי. כאן אתה מעורר את העין הרע של המקטרגים עליך וכו', ולכן אותו בן אדם שהלך על מצווה גבוהה, פתאום בום הוא נופל על הראש פתאום ככה. או לקח על עצמו 40 יום תענית על דעתו, או זה פה, אותה אישה קיבלה על עצמה. רק יבוא עצבים מזה, ויבוא כעס מזה, ויבוא שטויות מזה. לא לוקחים דברים כאלה על דעת עצמך, וכאן יהיה שבר כלי. אבל באופן כללי, מי שהולך על פי ההלכה,
ההלכה, לא על פי תוספת על ההלכה, אלא על פי גדרי ההלכה, כמו שהם, לא יבוא שום תקלה. מצווה גוררת מצווה, ועוד מצווה, ועוד מצווה, והכל יתאחד, ורבנו אחידה אפילו מגלה לנו סוד גדול בזה, אדם שפתאום רץ עליו איזה בראש, איזה שהיא, לקיים איזה מצווה, איזה חשק. והוא נמצא במצב שאין לו את הדרך לקיים את החשק כרגע. דוגמה, הוא כרגע נוסע ברכבת, ופתאום כרגע עולה לו חשק, תשמע, אני הייתי רוצה ביום ראשון, לדוגמה, ביום שני, ללכת לשיעור של הרב הזה שם, ביום זה לעשות ככה ולעשות ככה. הרצון שלו טוב מאוד, אבל כרגע זה לא מציאותי שאתה עושה את זה. אז הלך המצווה, נו, חשבת לעשות, אבל זה לא מציאותי שאתה עושה. אתה לא כרגע ביום ראשון או ביום שני, אתה כרגע נמצא ב-12 בלילה ברכבת נוסע. מה תעשה כדי שהמצווה פה תהיה רודפת מצווה? אומר רבנו אחידה הקדוש, תעשה מצווה אחרת ותתפיס את הרצון הטוב שיש לך כרגע במצווה הזאת. תוציא שקל מהכיס לדוגמה, תגיד זה לצדקה. שים אותו בכיס שני או בסקית ניילון אחרת. אמרתי שקל, כל אחד כמה שהוא שווה, כן? תוציא משהו לצדקה, אני מתכוון. לא משנה מה, כל אדם לפי ערכו, יש אדם שעשר אגורות זה הצדקה שלו, ויש אדם עשרה שקלים, כל אדם משהו. וברגע ואתה מקיים מצווה, במעשית, מעשית, ברגע זה, שהפרשת משהו לצדקה, באותו רגע כרגע התפסת את הרצון ואת המחשבה שלך על הפרוטה הזאת. קיימת מצווה צדקה, וממילא מה אתה עושה שרשרת של מצווה? גוררת מצווה. ולא מת אותו ערעור שחשבת על, עלה לך רעיון טוב. לכן לעולם אל תניח את הרצון הטוב. אבל עוד מעט נספר על זה עוד נקודה קטנה, אבל לפני כן אני רוצה לגמור כאן את ה... עד כמה, יש כאן עוד שפיץ אחד קטן, עד כמה הדבר חמור, ולמה זה חמור כל כך, שברגע ואדם עובר עבירה, הוא נופל לעוד עבירה. הזוהר הקדוש יבוא ויסביר לנו כרגע בקטע הבא, שתדע שברגע ואדם עובר עבירה, גם החלק הרוחני ומלאך הטוב שבו משתף פעולה אל העבירה. ולכן, שניים כרגע דוחפים אותו לעבירה הנוספת. היצר הרע שלו האישי, והיצר הטוב שבעל כוחו השתתף בעבירה הראשונה, עכשיו הוא דוחף אותו, הוא, לעבירה השנייה, ומביא עליו את מידת הדין. היצר הטוב מביא עליו את מידת הדין אחרי שהוא מקיים את העבירה השנייה. נקרא בפנים, אמר רבי אלעזר, כתיב, והזרתם את בני ישראל מתומותם ולא ימותו בתומותם, ותמאם את משכני אשר בתוכם ומפרש מה שכתוב, והזרתם וקשה לו וכי היה לו לומר, והבדלתם או והפרשתם את בני ישראל מתומותם. כמו בשאר הפסוקים, למה אמר בלשון והזרתם, מילה מיוחדת, הפרשתם, הבדלתם, מה זה והזרתם את בני ישראל? אלא פירושו כי האיש זר, והוא זר מכולו, כמו זר הזה שהוא זר ומובדל מכל שאר העם, ולא התחבר במה דלתת דילה, ואינו מתחבר במי שאינו שלו, ממדינתו וממקומו, כך יהיו ישראל זרים אל הטומאה לגמרי. לא אין להם שייכות עם הכלל. לכן כתוב, והזרתם את בני ישראל, ולא והבדלתם, ולא והפרשתם. אלא והזרתם, עבירה תהיה זרה לך לחלוטין. הזמינו אותך לחתונה, לאירוע הוא, להזכרה, סיפורי סבתא שם, הוא מפה, מכל הדברים האלה, יהיה הדבר זר בעיניך. ממש, זה לא מתחבר אליי. נקודה. הוא מפרש דברה ואמר, ותחס זה, בשעה אתה מסתאבין בנה של צטה, בואו רואה בשעה שבני אדם מתאמים עצמם בעת למטה, אפילו בדבר קטן, אז כבר מסתאבין נון בחולה, מתאמים אותם בכל דבר, אפילו מה שאינו רוצה. כי שכר עבירה, עבירה, ועבירה גוררת, עבירה. והאתמר כבר למדנו את זה, אבל בגמרא למדנו, מסרת יומה, אבל בשעת הדרוח מסעבה התאר. עכשיו הזוהר מסביר לנו מהלך נוסף, מה קורה כשבן אדם עובר עבירה. אבל בשעה שרוח התאומה מתעורר למטה, והתאיב לרשותה לנחתה לעלמה, ניתן לו רשות לרדת לעולם, ושואל, מהי רשותה? שימו לב להדגשה. בשעה שיצר רע מתעורר לעולם וניתן לו רשות, מי נותן רשות ליצר רע? לא. בשעה שיצר הרע, רוח התאומה מתעורר למטה, והתייעיב לרשותה לנחתה לעלמה, נתן לו רשות לרדת לעולם. על זה שואל הזוהר הקדוש, מי בעל הרשות פה שאפשר לתאומה לרדת? ותכף נראה שזה היצר הטוב. ושואל מהי רשותה? מי נותן לו רשות? משיב רשותה דקדושה דאבה נחית ומחבה. רשות הקדושה שהייתה יורדת תמיד ומוחה, ומעכבת את הרוח התאומה לשלוט, אותו יצר טוב שכל הזמן אמר, אל תלך לעבור עבירה, אל תלך לעבור עבירה, אל תלך לעבור עבירה, ואותו בן אדם הלך לעבור עבירה, אותו יצר טוב נותן רשות ליצר הרע להוריד את הטומאה. אתה לא השתכח והסתלק, אינה נמצא כי הסתלקה מן האדם.
זאת אומרת, ברגע ואדם עובר עבירה, פורח ממנו מה? היצר הטוב. ובמקרים מסוימים, אם אדם עובר עבירה חמורה, בורחים ממנו חלקי נשמה. כי חלקי נשמה, לדוגמה של אצילות, לא משתתפים בחטא. ואדם שזכה מאיזושהי בחינה בחלק נשמה של אצילות, לא יגור חרה. אין מציאות לחלק של אצילות, אפילו של עשייה דה עשייה, ליפול לחטא. לכן אדם שבא לעבור עבירה, גם אם ינקלה בעיניו, אבל היות והוא נוגע בעבירה, אם זכה לחלק של הצילות, אז קודם כל החלק של הצילות בורח ממנו ולא נמצא איתו. ואם לא זכה לחלק של הצילות, בכל אופן היצר הטוב לא מסייע בעבירה, אלא הוא עומד מן הצד. ברגע והתרחקת מלגונן, נמצא שפתחת את הדרך והרשות לרוח הטומאה כן לשרות. כי השומר הסתלק. אם זה בבחינת פריחת היצר חלקי הנשמה למעלה, ואם זה בבחינת עמידת יצר הטוב מן הצד שלא שמעת לו. נמצא שבמציאות כזאת, מי שיתף פעולה שרוח הטומאה תשרה, מי נתן את הרשות? היצר הטוב. מי הנותן? לאט לאט. מי הנותן רשות ומשיב? רשות הדקדושה דאבן אחית ומחבת. רשות הקדושה שהייתה יורדת תמיד ומוחה ומעכבת את רוח הטומאה לשלוט, אתה לא השתקח והסתלק, אינה נמצאת. כי הסתלקה מן האדם. ואין לך נתינת רשות יותר מזה להבאת רוח הטומאה, כי מיד בהסתלקות הקדושה הטומאה מזדמנת שם. לכן זה נקרא בבחינת זו רשות. וכדין, עכשיו תראה מה קורה. אם רוח התארה של האדם זזה הצידה, ורוח עכשיו הטומאה באה ושורה על האדם, מי שיתף את הפעולה גם רוח התארה, לכן יורד על האדם מכות מהשמיים אחרי הפרה. מי שיתף פעולה על המכות מהשמיים, היצר הטוב שלו. וכדין התגליה דינה לקבלון לחייבין. אז מתגלה דין קדוש. למה אתה קורא לאיסורים שבאים על האדם על העבירה דין קדוש? כי מי הביא אותם עליו? מי שיתף פעולה, היצר הטוב. לכן כשבן אדם יש לו קשיים בפרנסה, בזוגיות, או בכל דבר אחר בגלל העבירות שלו, מי מביא לו את האיסורים האלה? יצר הטוב. ולכן הם יצרים יסורים קדושים, דינים קדושים. כי הוא שיתף פעולה לזוז הצידה, אתה לא שומע לי לא לחתום, אני עומד מן הצד, טיפול, תאכל אותה, ועכשיו תקבל מכות מצד עצמך, ועכשיו תצעק אליי ונעזור. ואז מתגלה דין קדוש כנגד הרשעים לעשרם, כדי לטהרה מעוונותיהם. ואוסיף דין על דיני. היצר הטוב מוסיף דין על דינו. זאת אומרת, כמה שיותר קשה, סימן שהיצר הטוב שיתף פעולה עם היצר רע שיהיה לך יותר קשה, חס ושלום. וכדין טרן רוחים משתכחין בעלמא, אז שני רוחות נמצאים בעולם. אחד רוחה דדין, אחד רוח קדוש של הדין, שזה היצר הטוב ששיתף פעולה, ואחד רוח מסעה, ואחד רוח הטומאה שהבן אדם חטא. וכאן יש המשך סוד בזוהר הקדוש, אז כשנמצאים שני הרוחות האלה ורבים אחד עם השני בתוך האדם, איך בסוף הוא נתאר. ואני לא נכנסתי לעומק הזה כאן בשיעור. אבל תדעו שיש לזה המשך בזוהר הקדוש, בסוד דיני צרעת ועוד, מה קורה עם האדם שם. בכל אופן ענייננו, מה נמצאים למדים? עבירה גוררת עבירה, ומצווה גוררת מצווה, והחלטה עכשיו בידיים של הבן אדם, לאיפה לבוא ולנווט את עצמו. אחרי שהגרנו לכל זה, איך באמת, בתחילת השיעור הרי למדנו נוסחה, אם יצר המתגבר עליך, כמה שהוא מתגבר יותר, אתה תתגבר עליו. עם מה תתגבר עליו? איפה תיקח משקל יותר ממנו? אנחנו את המונח הזה שם, שאמרנו שאנחנו חייבים לתרץ את זה. מה עושים בשביל להתגבר יותר מן היצר הרע? והתשובה היא הכנעה. כמה שאדם נכנע יותר, משפיל את עצמו יותר, ולמעשה הוא חופר מתחת לרגליים של היצר הרע, אז פשוט הוא נופל. זה הכל. כי גבוה ממרחק ידע ושפל, הקדוש ברוך הוא נמצא עם אנשים משפלים, אז יש לאדם סיעת הדשמיה מיוחדת. אדם שנכנע, יש לו סיעת הדשמיה גדולה מאוד מאוד מאוד. וכך יכול האדם לצאת גם מתוך זה. יותר מתוך זה, כמו שלמדנו בשיעור שנקרא הכנעה. מה זה המילה? כי כל אין יצר הרע שרואה באדם נכנס ברוח שטות, ואין אדם נופל לידי עריות, אלא אם כן גס רוח, אלא אם כן הוא מתגאה. אף אחד לא יגיד לי מה לעשות, שאף אחד לא ידבר איתי, שאף אחד לא יקבע לי את החיים, שאף אחד לא זה. גמרנו, פתחת את הפתח.
עכשיו, מה התשובת נגד לכל זה? מי אני ומחיי? מה מגיע לי בכלל? מי אני שיגיד לבורא עולם מה לעשות ומה לא לעשות, מתאים לי, לא מתאים לי, מי ללכת, מי לא ללכת? מוריד את הראש לפניך. מוריד את הראש לפני הקדוש ברוך הוא, נכנע לקדוש ברוך הוא, כבר אין שום עבירות. כבר אין שום דבר אחר. ולכן, גם אם אדם נפל, לאיפה שנפל, אם הוא נכנע ונשבר, איזה שטות עשיתי, כלפי איזה מלך מראתי. כאן אתה מתגבר יותר, כמה שההכנעה גדולה יותר, ככה גם כן הכוח שלך כנגד היצר. למה? כי הקדוש ברוך הוא נמצא את דקה, הוא שפל רוח, הקדוש ברוך הוא נמצא עם אנשים שבורים, עם אנשים שנמצאים במציאות כזאת, אז הקדוש ברוך הוא איתך, והגמרא אומרת, בכל יום יצר רע מתגבר על האדם ואינו יכול לו, אלא אם כן הקדוש ברוך הוא עוזרו. אז, ועם מי נמצא הקדוש ברוך הוא? את דקה הוא שפל רוח, הוא נמצא שם. לכן סוד ההתגברות על היצר רע זה הכנעה, ביטול הדעת. אין לי דעה. מה שקדוש ברוך הוא אומר, אין לי שאלות, אין לי תשובות, מה שמעתי בשיעור, מה שמעתי בתורה, בין אם מבין, בין אם לא מבין. זהו, זה גמר. ברגע האדם מבטל את דעתו, ונכנע ממנה, זה הכוח הכי גדול, להתגבר על היצר רע, להתגבר עליו יותר. וכמה שהוא יותר מנסה להשתלט עליך, אתה יותר מנסה להיכנע יותר. להשפיל את עצמך יותר בפנים. ומה זה נקרא הכנעה והשפעה? השפלה? זה האדם שמקפל את דעתו ועושה את רצון השם בלי שהוא מבין. גם אני לא מבין את זה. בלי, תסביר לי איפה כתוב צריך לשים כיפה. תסביר לי איפה זה. רגע, הרב, איפה כתוב בהפרשת חלה צריך לעשות כך. רגע, הרב, איפה כתוב? בלי כתוב, לא כתוב. אתה הולך לרופא, אתה לא שואל כתוב, איפה כתוב לקחת אקמול, ואיפה כתוב זה, ואיפה כתוב זה. ומה מכיל האקמול הזה? אתה לא שואל שאלות. פתאום עכשיו פה נהיה פילוסוף. איפה כתוב, איפה לא כתוב. נקודה. לכן, רבותי היקרים, ההכנעה היא הדבר הגדול. ולעומת זאת, רחמנא ליצלן, הוא החתומה מקבל את הכוח ברגע ואדם לא ישפיל לדעתו. רבי אבא פתח לפרש. מה שכתוב, זבחי אלוהים רוח נשברה. לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תזכה. אי קרא, כמו הפסוק זה כבר ביהו החברים דראו אותה דקות שברכו לה את רעי בקורבן דברנש על חבוי. כי אין רצונו של הקדוש ברוך הוא בקורבן שמקריב האדם על חטאיו. כמה תרם וקנה פתיחת האכל. או כמה תרם לישיבה, למוסד, לעניים, לפיס חדקים חאו וכו', או לסעודת האור החיים הקדוש. פעם ראשונה בחיים שלי שמעתי היום פה לפני תפילת ערבית, רבותיי, לתרום לכבוד סעודת האור החיים הקדוש. אני בחיים שלי לא שמעתי מה זה סעודת האור החיים הקדוש. לא יודע מה זה. לימדתי שיעור מקיף, הדיסק פה לפניכם נקרא האור החיים הקדוש. לא שמעתי בחיים שלי מה זה סעודת האור החיים הקדוש. אז מי שרוצה לתרום לסעודה, ניקח אותו לאכול שניצל פה, סעודת האור החיים הקדוש. עושים, לא יודע, אלוהי מישהו יסביר לי מה זה סעודת האור החיים הקדוש. מאיפה יצא השטויות האלה? כי אין רצונו של הקדוש ברוך הוא בקורבן שמקריב האדם על חטאיו. אלא רוח נשברה. זהו עיקר רצון ונחת רוח של הקדוש ברוך הוא. כשאדם שובר את ליבו ורוחו, הוא מצטער על חטאיו ושב בתשובה שלמה. ובני אנש לא ידעים מה יקאמרי. בני אדם אינם יודעים מה שיעורים. כשקוראים בתהילים, בפסוק זה, זבחי אלוהים, רוח נשברה. תשים לב מה אתה מוציא מהפה, אשרי האיש אשר לא הלך. זבחי אלוהים, רוח נשברה. אבל הצדיק אשר והיה כעת שתול על פגעי מים. וכל אשר יעשה, יצליח. יצליח, יצליח. ואחי שמענע מבוצינה קדישה. וכך שמענו ממאור הקדוש רבי שמעון. דחד עתה ברנש להסתאבה בחבוי, כשבא אדם להתאמה בחטאיו, כלומר כשמסכים ומחליט לשמוע לכל יצרו הרע לחתו, בעצם ההסכמה, אז המשיך עלי רוח מסתרה דמסאבה, מיד הוא ממשיך עליו ילדי יצרו רוח מצד התאומה, כי זה רוח של גאווה, זה מה שהוא ממשיך. בעצם ההסכמה, אף אחד לא יקבע לי את החיים. אל תגידו לי מה לעשות. נקודה. והתגאה על ברנש ושליט עליה לכל רעותה, ואותו רוח חתומה מתגאה על האדם ושולט עליו לחטיאו לכל רצונו, כי עבירה גוררת עבירה, אבל מה השורש של כל העבירות כולם? גאווה. מה התרופה לכל? הכנעה. והוא סיטרה מסעבה התגבר בחילי רוח חתומה, הוא מתגבר בכוחו, והתתקף ושליט עליה לרעותה, ומתחזק ושולט עליו לפי רצונו, כי על ידי העבירה שעבר האדם לוקח היצר הרע, השפע הקדוש, מה שהיה ראוי לאותו אדם. אופה, תראו מה כתוב פה. נוסוף פה עכשיו על הכלל שלמדנו מאמר הקודם. שם למדנו, היצר הטוב נותן רשות. ועצם זה שהוא עומד מן הצד, הרי זה כנתינת רשות, וזה שהוא לא מפריע. כאן הדברים יותר מפורשים. אלא אם נגזל על האדם פרנסה, בריאות, חיות, ואותו בן אדם חס ושלום עכשיו הלך, והניח את עצמו במקום של תינוף.
מה הוא גורם? לוקח היצר הרע את השפע הקדוש, מה שהיה ראוי לאותו אדם. את אותה פרנסה שנכתבה עליו, בחרת בי. תן למפלגה שלי, אומר היצר הרע. עכשיו אני לוקח את השפע הזה. רחמנא ליצלן, מסכן, כל מה שהתפלל, כל מה שעשה, הלך עכשיו, הכל, כל השפע הולך לשם. נגזר עליו, התחתן החודש. מסכן, בן אדם הזה עם השטות שלו כרגע, עכשיו דחה את זה בחודשיים. אלא אם כן מיד יעשה ערעור על המציאות, יעשה תשובה בו ביום, כן, בו ביום, הוא צריך לעשות כפרות לעצמו, ואותו יום לפני שהולך לישון, יעשה תשובת המשקל, יעשה וידוי, יעשה בודדות, חרטה וידוי קבלה על העתיד, וקראת שמה שעל המיטה יגיד, הרי אני מוכן וסולח, ויחתן, יסגור את התיק היומי. היי, כי על ידי האווירה שעבר האדם לוקח היצרה, שפע הקדוש משערוי לאותו אדם, וכוח זה הוא שולט על הלכתי עוד, אבל אתם ברנש ושליט עלי להידקה, אם בא אדם, ושולט עליו, ובא להתאר מתומתו שנטמע בעוונותיו ולשוב בתשובה שלמה, ומחליט, שימו לב לשתי מילים הבאות, ומחליט במסירות נפש, מחליט במסירות נפש, שלא יחטא עוד, אז מדכאין למתארים את נשמתו, כי הבא להתאר מסעין אותו, מרובה עם מידה טובה, כמצווה גוררת מצווה. מה זה מחליט במסירות נפש? על פי טבע, אין סיכוי שיוצא מהעוון הזה. שמע, זה מקום העבודה, זה החיים, אתה בא אליי עכשיו אחרי שאני כבר נשוי לפלונית, אחרי שאני נשואה לאלמוני, אחרי שאני כבר נולדתי בבית הזה, אחרי שאני תפור במציאות הזאת. צריך עכשיו, קח אותי מעולם, תחזיר אותי מחדש, יותר קל, מאשר לעשות שיפוץ עכשיו מחדש. קשה, באמת קשה. ואותו בן אדם אומר, תשמע, זה לא מציאותי. זה לא מציאותי. אבל יש בן אדם אומר, תשמע, אני הולך על זה במסירות נפש, יהיה אשר יהיה, ולא מעניין אותי מה יהיה. כמובן בהדרכה של תלמיד חכם, לא חוזרים בתשובה בשגעון ובהוא. בהדרכה של תלמיד חכם, זה מה שצריך לעשות, אני הולך על זה. קשה לי, מרגיש טעם של מוות, מרגיש זה, אני אלך על זה. מה קורה לבן אדם שנקרא מתאבד על הקדוש ברוך הוא? מאבד את הרוח רעה שנדבקה בו עד עכשיו, את הגאווה. אני מוותר אפילו על החיים שלי, על הרצונות שלי. אני מוותר על ה... מוותר על הרצונות, על חלקי הנשמה שלי, על התאוות שלי, כי כל תאוות האדם באה מהלב, מהרצונות, מהחלקי הנפש שלי. אותו אדם מאבד חלקי נפש רעים, שנדבקו בו בגסות וגאווה. מפקיר הכל על הקדוש ברוך הוא. זה נקרא מסירות נפש. כשהיו בוחנים חייל לקרב בימי בר כוכבה, כמו שעשינו שיעור על בר כוכבה, ולא פורסם ברשת, לא הארוך ולא הקצר, בר כוכבה. כן, שיעור ארוך ומקיף על בר כוכבה. אותו האדם שמחליט, כשהיה בזמנו של בר כוכבה, רצו לבחור חייל לקרב. מה עשו, איך בחרו? לוקח את השיניים, עם השיניים, בוא מבחן טירונות. תוריד לעצמך אצבע. אבל תשאר נכה על 120, זה מבחן קבלה. עד כמה אתה מוכן לתת מעצמך? כי אם אתה לא מסוגל להוריד אצבע בשעת קרב או בשעת זה, אתה לא תוריד כלום, אתה... תברח אחורה. בוא נראה אותך דוהר על סוס ועוקר עץ ארץ תוך כדי דהירה. אבל ייתכן שיחליק, ישבור את הראש. זה מה יש, מתאים לך, תיכנס. אתה אחלה ראיות ים אתה, בוא נראה אותך מה אתה. זה היה מבחן של מסירות נפש. כמה אתה מוכן להקריב בכל מצב? אבל אותו בן אדם שם כל החיים בלי אצבע, בלי הזה ביהו. להבדיל אלף אלפי הבדלות, כשבא בן אדם להיכנס לקרבי של בורא עולם. להיכנס באמת להוכיח את הנאמנות, ובורא העולם לא ביקש שתוריד אצבע חס ושלום, ולא ביקש שתדער על סוסים. קדוש ברוך הוא נתן לנו דרכיה, דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. כל התורה כולה זה רק רפואות, זה רק בריאות, ומי שמשגע אותך קשה, לא קשה, זה, ההוא. שאף אחד לא ייקח אישית, אבל אני רק אתן דוגמה כללית. עשינו פעם שיעור שנקרא קודקוד. שיער. מה משקל של שיער? לא שלך. מה משקל של שיער? גורטנישט אומרים. כלום שבכלום, נכון? תראה לי, שערה אחת שחוצצת לאדם בתפילין, מעכבת לו את כל מצוות תפילין. אם היא על פי ההלכה, כולה שערה. תגיד לי, בשביל חתיכת שערה אחת, אני הבאתי את הקמיע, שאין בכל התנך כולו, בכל הגמרא, בכל השס, בכל היהדות, לא מוזכר שום קמיע. הקמיע היחידי, התורני היהודי, שנזכר, זה תפילין.
ובגלל מה אדם מאבד אותו? שיער שלא במקום. יש לך חתיכת שערה? תגיד לי, אתה נורמלי? זה גאות, זו גאווה. אבל זה קשה. למה זה קשה לאדם? התרגלתי לכך, הייתי על כך, הייתי על כך. בואו נראה אותך מסירות נפש. אבל אל תעשה סתם, רוץ לצבא, תוריד. לא, עם שכל, תבין, תבין מה אתה עושה. לא אני סוגר עיניים ומסתפר, לא, אתה תבין את זה, תכניס את עצמך טוב, מה אתה עושה? תכניע את בתוך הלב. וכי יוצא בדבר הרבה דבר, אישה שלא הולכת לטבול. מים של מקווה, מים של... סיפרו לה סיפור החלם, אבל תאמין לי, יותר נקי מהמים אצלך בבית, במקלחת שלך. המים של המקווה, מרוב טהרה, מרוב קדושה, מרוב זה. אפילו חס ושלום, להבדיל, להבדיל אלף אלפי הבדלות. הנוצרים מבינים שאפשר לצאת ממקום למקום דרך משופכין שלהם, שנכנסים למקום מסוים. על אחת כמה וכמה שזה מעוגן ביהדות, כשהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה וכל אדם כאילו נפטר מהעולם, נולד מחדש ברגע והוא נכנס. רק שדים לא מסוגלים להיכנס למים. איך אתה בוחן שד? הם לא מסוגלים להיכנס למים לעולם, הם בורחים. אדם שנכנס בו שד, הוא לא ייכנס למים. הוא לא ייכנס למים. יש לו הרתעה ממים. ממקום כזה, מה אם זה טהרה, מה אם זה נוסך, רוח חתומה התלבשה עליו, לפעמים בגלל שערה, לפעמים בגלל טיפת מים, וזה יכול להיות טיפת מים של נטילת ידיים. מה יש כבר לקחת כלי ולעשות אנדנדינו? תגיד לי כבר מה עשית פה. בצבא הוא יעשה שמאל ימין, שמאל ימין, לקחת את הנטע של נטילת ידיים, פה לא. מה יש פה? יצר הרע של גאווה שתופס את הבן אדם בו. ברגע והבן אדם בא ומתבונן, אני הולך במסירות נפש, מוסר את הנפש שלי לכבוד בורא עולם ומוכיח את אמונתי בדברים טובים שהם דרכי הדרכי נועם. אין קשה, לא קשה, עזוב אותי, מה שהוא רוצה הוא מבין הכי טוב מה אני צריך לעשות. מושכני אחריך נרוצה, מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, ונערות לא ישתפו מהאהבה שיש לי אל הבורא יתברך שמו. לא רואה קירות כרגע, אני רואה אותך ריבונו של עולם. ועל זה מה זה נקרא מסירות נפש, למדנו השבוע שיעור מיוחד. הוא שמו? בן סירה. לא. אה? השם שלו מכילה. נו, מי יגיד? תודה להשם. לא. אחרי בן סירה היה שיעור נוסף. כן, השם שלו לא שם שם. לא היה, לא היה שם. היה שיעור. מה שאמרת? יום שלישי. היה שיעור. יום שלישי. לא, נכון, אתם סיפוריו של על רבי יהודה פתיה הצדיק וכו', ואיך אפשר שיעשו לך ניסים בחיים פה ולא תצטרך לא קמיעות ולא סגולות ולא תיקונים. ואני אישית נולדתי מתוך תיקון. מסירות נפש. אה? מסירות נפש. מסירות נפש? לא, שם השיעור הוא אחרת. תנסה להיזכר. את השם שלו שמעתי, התחלתי את השיעור איתו. נכון? אני לא שמעתי איתו. התחלתי את השיעור. אתה בכל אופן רבותיי היקרים, אני אספור לפניכם, בכל אופן רבותיי היקרים צריך להבין, ברגע והאדם מוסר את נפשו, אומר את הגמרא, למה רבותינו הראשונים נעשה להם ניסים ולנו לא נעשה ניסים? כי הם היו עובדים את הקדוש ברוך הוא במסירות נפש. לא רואים קירות, מה הקדוש ברוך הוא אומר זה מה אני עושה, לא רואה אוכל, אז לא אכלתי צהריים, אז כן ערב, אז לא רואה... לא יודע, זה מה שצריך לעשות עכשיו, זה מה שעושים עכשיו. מי שהולך בדרך כזאת, הוא זוכה להגיע לכל, לתשובה, למצווה, והשורש של כל השיעור כולו, מה הוא? לא עבירה גוררת עבירה, אלא מצווה גוררת מצווה. מצווה גוררת מצווה, אדם שעושה מצווה, נגרר אחריו עוד מצווה. ומצווה עבירה מביאה לדיכאון, מצווה למה מביאה? לשמחה. שמחה גוררת, איפה זה כתוב? הנה הזוהר במאמר הזה שלפנינו. כגב נדע, כאין זה כתוב, עבדו את אדוני בשמחה. פירוש, אם האדם עובד את הקדוש ברוך הוא את השם בשמחה, אז חדווה דברנש משיך לגבי חדווה אחרה. שמחת האדם ממשכת אליו שמחה עליונה אחרת מהשכינה. בבחינת מצווה גוררת מצווה ושכר מצווה מצווה. אחי נעמי, לא רק שאתה גורר עליך עוד שמחה, אלא אתה גורם לשכינה שתשפוך עליך עוד ברכות. החינם היא העלמה תתאה, כי גם נדי התערת, אך ימשיך מלילה. כמו כן השכינה, כמו שהיא מתעוררת על ידי בני ישראל המוסיפים בשמחה, כך היא ממשיכת לאדם שמחה ושפע מלמעלה. לכן לעולם תהיה רודף אחרי עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה, וכמו שכתוב בפרקי אבות, איך קראנו כאן, ורץ למצווה קלה כבחמורה.
הוא בורח מן העבירה, שמצווה גוררת מצווה, עבירה גוררת עבירה, שכר מצווה מצווה, שכר עבירה עבירה. סיים את השיעור רבותיי, מהסיפור הידוע, סיפרתי אותו מספר פעמים, יש בו הרבה מוסר השכל, מה זה שמחה גוררת שמחה, מצווה גוררת מצווה, ומה זה ערעור קטן של יהודי, וכשעולה לך משהו, אל תלך לישון ותעביר אותה, ותגיד ביום ראשון נעשה, ביום שני נעשה, נעשה את זה אחר כך, אלא לא, כאן ועכשיו. כולם מכירים את הסיפור שעשינו על זה גם שיעור שלם, גם זו, על נחומיש גם זו הצדיק, שאיך הוא הפך להיות בעל מום, פעם אחת עבר בדרך, ובא אליו עני אחד, ואמר לו, רבי, פרנסני, תן לי לאכול משהו. אמר לו, אמתן עד שאפרוק. הייתי נוסע עם שלושה חמורים, אחד של אכילה, אחד של שתייה, אחד של כל מיני עוגיות, ופתאום פוגש אותי עני, אומר, תן משהו לאכול. מה אמרתי לו? אמתן עד שאפרוק. תוך כדי שאמרתי לו את זה, הבן אדם התמוטט, נפל מת. קם נחומיש גם זו ואמר, מה הוא אמר? ידיים שלא הזדרזו, הרגליים שלא הזדרזו, עד שקיבל עליו איסורים מכף רגל ועד ראש, ואוי ואבוי רחמנא ליצלן מה היה איתו. הקשיבו המפרשים, מה כבר יכל לעשות? בא בן אדם, אומר, תשמע חביבי, תן לי משהו לאכול. אמר לו, חכה, אני פותח את הבגז. זה נמצא אצלי בכיס. אמתן, עד שאפרוק. מה אתה רוצה שאני אעשה? אמתן עד שאפרוק, מה אתה אשם? מה עשית? היית צריך להגיד לו, זה כבר אצלך. ברגע אתה אומר לו, אמתן, הוא לא מחזיק מה. לך תדע כמה זמן זה ייקח. זה כבר אצלך. שבא יצר הטוב אל האדם, ונותן לו איזה ערעור תשובה. שוכב על מיטתו, הולך ברחוב, נוסע ברכבת. פתאום בא לו לעשות חשק, לעשות איזה מצווה, לעשות משהו. אם הוא אומר, אמתן עד שאפרוק, יום ראשון אני אתחיל. מהשבת הקרובה נלך על זה. מזה, מה יקרה לאותו עני היצר הטוב שבא ומבקש? מתמוטט וצניח. אז מה אתה עושה? תדפיס את זה כרגע באיזה דבר מצווה. אם אפשר כמובן את אותה מצווה לעשות ברגע הזה, תעשה אותה כרגע. אבל אם אפשר לעשות אותה כרגע הזה, כמו ללמוד חברותה עם פלוני, לעשות זה, אי אפשר כרגע. אבל גיא האטל, מה אתה עושה? תדפיס אותה במצווה. כרגע תקרא פרק תהילים. מה עשית מצווה? גוררת מצווה. לא השארת את הערעור הזה להיות נפול בלי נשמה, אלא נתת בו כוח. קראת פרק תהילים, נתת פרוטה לצדקה. עשית איזשהו דבר והתפסת את הערעור הזה שלא ילך לאיבוד. ומכאן מצווה גוררת מצווה, מצווה גוררת מצווה, ואז שמחה גוררת שמחה, שמחה גוררת שמחה, יעזור הקדוש ברוך הוא לכולנו. שיעור תורה גורר שיעור תורה, מצווה גוררת שמחה, עזרת השם בהר, ונזכה לגאולה הקרובה וקרוב, רחמים, אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל, כמה נדבקות, שנאמר, לא נחפש זמן, צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.